ליאור, ליאור מושייב. אני מנהל עסק עם המשפחה בבאר שבע. יש לנו סופר, יש לנו בתי הערכה. גם אני וגם אחי קרביים, שתינו גויסנו ליום הארור, בשביל העשירי. אני גויסתי לפלחן גולני, אחי גולנצ'י. אחי בצפון, חוטף טילים על הראש. אני נלחמתי עד לפני כמה ימים בסג'עיה. אני גם חוזר לשם כנראה, לאזור. אנחנו קרסנו, אנחנו באמת לא חשבנו פעמיים, קפצנו ביום הראשון, עזבנו את המשפחות, הילדים, עזבנו את העסק, נטשנו אותו פשוט, בלי לחשוב פעמיים, נקרענו לדגל ורצנו. ועכשיו אני רואה שמתי שאני צריך, ואנחנו באמת בבעיה, העסק קרס, לא היה מי שינהל אותו, העסק פשוט קרס. המזכיר גם החליט שהוא מקפיץ לנו את השכירות, בדיוק לפני שנכנסתי ללחימה. אז כנראה שלא יהיה לנו עתיד בסופר. אז יש לנו קטסטרופה, כל פעם שאני יוצא, אני לא יודע איך אני אסיים את היום שלי. אני מפחד להעביר אשראי לסימילק של הילדה. המקרר ריק. לא קיבלתי שקל. שאלתם אם יש מילואים? שאלתם מילואים שלא קיבלתי מילואים? אני מסכן את החיים שלי כל יום. אני כדורים מעל הראש, ואני מגן עליכם, ועליכם, ועל כולם. יש לנו מישהו שלא קיבל פה משכורת? מישהו יודע, הם לא קיבלו משכורת. תודה רבה. מישהו יודע לענות על הדבר הזה?